שלום לכם צופים יקרים, מגזין העולם היהודי, והפעם אנחנו בסימן המשפחה היהודית. אנחנו עדים גם בימים האחרונים לניסיונות של כרסום באופי המשפחה היהודית, במהות של השורשית של המשפחה היהודית שקיימת מדורי דורות. ההיסטוריה היהודית הטביעה בנו את עניין המשפחה, עניין הזוגיות, אבא, אמא, ילדים, ואת כל זה אנחנו לאחרונה עדים לדיון ציבורי שמתקיים בנושא הזה, אבל גם לדיון שהפך להיות גם דיון משפטי בעקבות הדיון הציבורי, מה שלא אמור להיות. את המשפחה היהודית כבר ההלכה הכריעה לפני הרבה מאוד שנים מה היא אופייה, ואנחנו נעסוק באופי המיוחד הזה של המשפחה היהודית והזהות היהודית בתוכנית שלנו הפעם. לצידי נמצא איתי אשכנזי, שלום לך איתי. שלום, נעים מאוד. איתי, אתה צריך לומר גם מחתן זוגות, מה שנקרא, עורך חופה וקידושין, וגם נכדו של הרב יהודה ליאון אשכנזי, מניטו. נכון. שהוא ידוע לכולנו כמי שהיה לו שיטה מאוד מאוד סדורה, שיטת מניטו, לומדים אותה הרבה מאוד, ואתה עוסק הרבה מאוד בנושא של המשפחה היהודית, ובמוסד הנישואין. כן. אז בוא ספר לנו קצת, מה זה אומר מוסד נישואין עבורך? קודם כל אני באמת מלווה אנשים מלפני הנישואין עד לקידושין עצמן, ואחרי זה זוגות מכמה שנים אחרי הנישואין ועד גיל הפנסיה. ואולי אפשר לחזור אחורה לימים שגרתי במנזר ביפן כמה חודשים, בתקופות שבטיולים בעולם אחרי הצבא, ושם משפחה בכלל לא הייתה עניין, היה מסע רוחני. ואז כשהתחלתי ללמוד תורה, אז פגשתי את העניין הזה שהמשפחה היא המרכז והלב של התורה ושל החשיבה היהודית. למשל, כל ספר בראשית מלא בענייני זוגות ומי מולידים ממי, שזה גם קשור לתורה של סבא שלי, שנקראת התולדות. איך מולידים את המשיח, איך מוצאים ממי להתחתן כדי להוליד את המשיח. ועל הזוגיות הזאת אנחנו נדבר עוד בהרחבה. צריך רק לומר שבתוכנית שלנו נדבר גם כמובן כמגזין העולם היהודי עם לא מעט אנשים ומשפחות שעוסקים בנושא הזה של נישואין ושל יהדות בחוץ לארץ. כולם בעצם מדברים על האופי המיוחד של המשפחה היהודית והיכולת שלנו כיהודים לשמר לאורך שנים רבות, לאורך דורות, את ברית הנישואין הזאת ואת ההמשכיות היהודית, בגלל שבעצם היא עומדת באמות המידה ההלכתיות. כן, אז באמת הכוח הגדול של העולם היהודי הוא המושג ברית, שזה גם שם הספר שכתבתי, שנקרא חידוש הברית, עדכון גרסה בקשרים עם אנשים ועם אלוהים. ואני מרגיש שמצד אחד הוא מוקד הכוח שלנו, כלומר זוג מתחתן בהנחה העקרונית לנצח, אלא אם כן קרה משהו חמור, ויש גם עכשיו איזשהו משבר ביחס לברית, כי אנשים בקלות רבה לוחצים על ההדק של הגירושין, או בקושי רב נכנסים לעניין הזה, והתחושה שלי הייתה מליווי של זוגות כבר שנים ארוכות, שצריך פה איזה חידוש של הברית. או בלשון של סבא שלי, זרונו לברכה, רפורמולסיום. איזשהו ניסוח מחדש של רעיון הברית, שצריך להכניס לתוכו גם את רעיון החופש והתענוג. כי היום אנשים כבר לא מוכנים לוותר למען הברית. פעם היו אומרים בחתונה, זוגיות, זה ויתורים. היום אנשים לא רוצים לוותר, הם רוצים לבטא את עצמם, הם רוצים מימוש, הם רוצים גילוי. ואז השאלה, איך מחברים את שני המושגים האלה? כמו שאמרו חז"ל, אל תקרא חרות אלא חירות. איך זה עובד שמוצאים חירות דווקא בתוך קשר זוגי? צריך לומר שיש משהו שמבדיל אותנו כעם יהודי מכל העמים. אתה סיפרת על העובדה שהיית במנזר תקופה מסוימת, חיפשת מן הסתם את המשמעות שם, ואז הגעת חזרה לתוך חק היהדות, מתוך הבנה שמה? האמת זה שקיבלתי קריאות. מה שהחזיר אותי בתשובה זה השיר אחד מי יודע, תאמין או לא, שפשוט קרא לי באמצע המדיטציה. אז נשאיר אותו ממש עוד מעט, בליל הסדר. כן, בדיוק כזה, ליל הסדר הקרוב. אבל מה שהשאיר אותי זה בעצם קדושת החיים. איזושהי אהבת חיים עמוקה שיש לעם ישראל, ושיש איזו אמונה שהיופי והקדושה נמצאים בתוך משפחה. מה שבכלל לא מובן מאליו בתרבויות רוחניות אחרות, זה תמיד כמעט סתירה. כמעט מי שרוצה להיות רוחני צריך איכשהו לברוח מהמשפחה. והדבר כל כך מרגש זה לגלות שאני יכול לפגוש את אלוהים ואת הקדוש ברוך הוא ביום יום, בתוך פרטי החיים, כשאני מלביש ילדים, כשאני דן על כסף. וזה הניסיון הזה שאני מנסה לחפש, שהאדם ירגיש את הקדושה מתגלה לו בדיונים היומיומיים המשפחתיים. זה דבר מאוד מרגש בעיניי.
אנחנו נדבר על הריגוש המיוחד הזה, ואיך ממשיכים את הריגוש הזה, שזה אגב עוד אחד מהיסודות היהודיים שלנו, היכולת שלנו על פי התורה להמשיך את הקידוש של ברית הנישואין הזאת, כמשהו חי כל הזמן יחד איתנו. רוצים עכשיו לעבור למולדובה, לרב פנחס זלצמן, שלום לך כבוד הרב. שלום וברכה לך ולכל המאזינים. שלום הרב, אתה נמצא שם במולדובה, אתה דיין, אב בית דין, אתה בעצם נמצא שם בקהילה היהודית, קהילה חשובה, משמעותית, שגם מתמודדת לא מעט מן הסתם עם העניינים של נישואי תערובת ועם היכולת לשמר את הקשר והזיקה לעם היהודי ולברית הנישואים המסורתית שלנו. בוא ספר לנו קצת על העבודה שלך, כבוד הרב זלצמן, בקהילה שם במולדובה. בשביל הדיוק, אני עכשיו מדבר מביתי מבני ברק. חזרתי לפני כשבועיים ממולדובה, ואני מקווה שבעזרת השם ביום ראשון הבא אני חוזר בחזרה לקהילה. עכשיו ככה. אנחנו למעשה במהלך השנה נתקלים יום-יום במשפחות שרוצות, או מסיבות של משפחות מעורבות, או משיקולים אחרים, לחבור מחדש לעולם היהודי. והדבר הוא מבורך מאוד, ועושים מאמצים רבים מאוד מהם שלהם, העולמות הם מאוד שונים, לקרב אותם, והליך גיור לוקח 3-4 שנים, אם בכלל הוא מצליח. ופה בארץ נפתחה אתמול פעולה מאוד מאוד מהירה, לאנשים שמגיעים לארץ עם תחת הצטלה חוקית כלשהי, שהם אפילו ברמה של תיירים, הם יכולים להגיע, תקשיב טוב, ישבתי הלילה וקראתי את הבג"ץ מספר פעמים, הם יכולים להגיע לארגון, נקרא לזה עכשיו, עובדי חברת החשמל, ולארגון הזה הם יכולים להחליט להתגייר דרך ארגון עובדי חברת החשמל. בג"ץ קבע כי כל ארגון יכול להכיר לבצע גיור. כל ארגון. עכשיו, אם אדם רוצה להיות רופא נניח, הוא הולך למסלול של 5-6 שנות לימוד, אז הוא מתאמץ, והוא יודעים למה התוצאה יכולה להגיע. אבל אם אדם הולך בלחיצת כפתור, בתשלום של כמה אלפי שקלים, הוא תוך 3-4 חודשים, הוא אפילו, לפי הגדרה של היהדות מתקדמת באתר שלהם, הוא לא צריך להיות יהודי, הוא צריך להזדהות עם המושג יהודי. אם אני רוצה עוד יותר להחמיר, בשביל העיני המאזין, שהוא הבין את החומרת הדברים, מחר חבר הכנסת מוחמד עודה, לא יודע אם אני מצטט את השם שלו נכון, מחליט להקים ארגון של גיורים יהודיים, הוא זכאי. למה שבית המשפט קבע כי כל ארגון, שמעביר מסורת בסיסית יהודית, יכול לעשות גיור. אדם מגיע ביום ראשון, ביום שלישי הוא כבר גר צדק. אין תקנון, זה לא גיור ממלכתי. אתה יודע, אני אולטרה אורתודוקס מבני ברק, אבל אני מסיר את הכובע בפני המערך הגיורים של הרבנות. מערך כל כך מוצלח, כל כך עם הרבה גיון שעומד מאחורי זה. לבוא לבטל את הכל ולהחליט על מסלול כל כך קצר, ולעשות את הכל לבדיחה, זה תחילתו של עידן גרוע מאוד, ואני לא... מה זה אומר מבחינתך כאב בית דין שנמצא במולדובה, מגייר לא מעט זוגות, כמו שאתה אומר, במסלול לא קצר? מה זה אומר מבחינתך ההחלטה מהסוג הזה, וגם מה ההשפעות של זה על הקהילה שלך? אני אגיד לך, החלטה מאוד כואבת. עד היום... שזוג היה להם בעיות, שחלק מבני הזוג לא היו יהודים, ורצו לחבור את בעולם בעם היהודי. חברו לקהילה, בתהליך ארוך מאוד, ומתיש מאוד. הם אחרי מספר שנים, התחברו לעם היהודי, ואז עשו עלייה. היום, אותו זוג, ברגע שיש אחד מזכאויות של חוק השבות, הם עולים על המטוס, מגיעים לארץ, הולכים לאחד מהעשרות בתי כנסת, קונסטרבטיבים, רפורמים, מצעירים, לומדים ככה, לימודים קלים, היום גם ניתן לעשות שם בזום, חובה להגיע לבית הכנסת, ומצעירים כי מרגישים שייכות לעם היהודי. ומאותו רגע הם גרים, עכשיו מה קרה לנו? קרה לנו שאת הילדים של אותה משפחה, את אותה משפחה שרצינו לחבר למסורת, אין להם את המסורת עכשיו. המשפחה עכשיו מקבלת כשרות שמדינת ישראל, הם לא מבינים את היואנסים, שהבג"ץ, שלצערנו הוא קצת מתבטא בעדינות, הוא שייך לשמאל וכו' וכו'. הם לא מבינים את זה. ומבחינתם, מה הרב זלצמן מבלבל את המוח?
מה אנחנו עושים את החיים קשים? למה אנחנו מקשים עליהם בכלל? נלך לישראל, נפנה לאחד המכונים ברצליה, ברעננה, בירושלים, נעבור הליך גיור מהיר, ושלום על ישראל. נגמר הסיפור הזה. מה זה אומר מבחינתך? אתה, בוא נאמר כך, כאב בית דין, תכיר בגיורים האלה? כלומר, אתה תקבל... אני, אולי נתחיל כגיורים שגם יעשו במקדונלס? מה זה הגיור הזה? זה בדיחה. אין שום, אין, זה לא לפי הכללים הבסיסיים הכי מינימליים של ההלכה. הם עצמם, תיכנס לאתר של יהדות מתקדמת, שתראה, מצרים קשר כלשהו לעם היהודי. הם לא בודקים שמירת תורה ומצוות, לא הם בודקים לראות אם הבית מתנהל ללט. הדברים הכי בסיסיים, אני לא מדבר איתך על כשרות של בגץ, אבל אני יכול כשר, לשמור שבת, הדברים הכי בסיסיים, אני לא מבקש שתלך צנועה כמו נשות בני ברק, אבל בצורה הכי בסיסית. ואת הדבר הזה באו ולקחו. עכשיו לנו, סך הכל יהיה פחות עבודה. אני לא מקבל על זה כסף. העבודה שלנו היא 100% בהתנדבות. אבל יצר פה פריצה שהיא נוראה לא כל כך לדור של היום, כמו לדור של הבא, והכניסו פה דרך הדלת השנייה, מעבר לכמה מאות אלפי אזרחים רוסים שהגיעו ממדינת רוסיה וטענו שהם יהודים, מכניסים עכשיו פריצה לאלה שרוצים כן להיות יהודים, למעשה לעבוד על כל המערכת. עכשיו, מה זה אומר? אם אתה לא מכיר בעצם בגיורים האלה, אז נוצר פה בעצם קבוצה גדולה מאוד של אנשים, שמצד אחד רשומים כיהודים, מצד שני לא מוכרים כיהודים. מה זה אומר מבחינתנו? אסור לומר את זה בכל, אני לא יודע למה הרב הראשי לא אמר את זה, כנראה הוא הרבה יותר בן ניסיון ממני, אבל יצטרכו להתחיל לנהל במהלך השנים פנקסים כפולים. זה אסור, זה כואב לומר את זה, כמו שעשו בקהילות בגרמניה, כמו שעשו בקהילות יהודיות בצפון אירופה, לפני המלחמה, שהיו רשימות של משפחות יהודיות, ומשפחות של משפחות מעורבות. זה נשמע מופרך, אבל כנראה שזה מה שהולך לקרות, אם הממסד הרבני מן הסתם לא יכיר בגיורים האלה. איך הוא יכול להכיר בזה? כן. איך הוא יכול להכיר בבדיחה הזאת? זה לא משהו שאפשר להכיר בזה, זה שום דבר. אני לא יודע אם אנחנו מתעסקים בזה ביום יום, זה להשוות בין גיור רפורמי לגיור אורתודוקסי, זה כמו להשוות בין אופנה חד אופן למרסדס מייבך. בכלל אין מה להשוות בין הדברים. כן. וזה מה שאומר לנו אב בית הדין, הרב פנחס זלצמן, רבה של מולדובה. תודה רבה לך על הדברים האלה, מן הסתם עוד יהיו עדים רבים לפסיקה, פסיקת הבגץ השערורייתית הזאת, צריך לומר. תודה רבה על הדברים. ובהקשר הזה אנחנו רוצים כעת לשמוע דברים שנאמרו מפי ראשון לציון ורב ראשי לישראל לפני לא מעט שנים, אבל דברים שאפשר לומר שעדיין יכולים להדהד באוזנינו על נושא המשפחה היהודית ונושא הגיור. דבריו של הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. הנה. היום מתכנסים הנקראים ראשי העם בכל העולם ורוצים לאפשר ליהודי להתחתן עם גויה, לאפשר לרפורמים להיכנס בתוך עם ישראל, לאשר להם את הגירות שלהם, ולא מתביישים, יושבים יהודים מארץ, מחוץ לארץ, ומחליטים בסוכנות היהודית, אנחנו נציע להכיר ברפורמים, להתבולל במעשים האלה. אז באמת הם צריכים לבכות כולם, אבל אנחנו גם כן נבכה איתם. הם צריכים לבכות על מה שהם עושים, ואנחנו נפקוד על מה שהם מסוגלים לעשות, להגיע לדרגה גבוהה של טומאה. אבל זה לא חידוש רק בדור שלנו, גם בדור של היוונים והמתייוונים, חלק מהדברים שהמתייוונים רצו לעשות, חלק מהדברים שהיוונים רצו לעשות, הם רצו להטמיע את עם ישראל. הם רצו לטמות את בנות ישראל. הם רצו להוריד להם את הראש חודש שלהם. הם רצו לקעקע את האמונה בחכמים. הם טמאו את כל השבנים, הם לא שפכו את השבנים. הם רכו בטומאה לטמות. לעשות את הדברים האלה, הכל בטומאה, להכניס את הרפורמה בתוך התורה, בתוך היהדות. זה היו היוונים, זה היה המחשבה שלהם, והיהודים המתייוונים נכשלו ונגררו אחריהם. בימים ההם, בזמן הזה, אנחנו חוזרים ורואים את המראות ואת ההחלטות האלה, כנראה שהלקח לא נלמד. איתי אשכנזי, אתה ראית את היהודים בגולה,
אתה בצרפת, ראית את עם ישראל שנמצא בין הגויים, אבל עדיין יש משהו מאוד מאוד שורשי שמבדל את העם היהודי ואת היהודים מכולם. איך שומרים עליו? אני חושב ששמענו פה יפה את כל עניין החובות והגדרות ששומרים על העם היהודי, וזה חלק מאוד מאוד משמעותי בסיפור. אבל היום אנשים מתקשים מאוד להחזיק מסגרת רק על בסיס חובות. ואז השאלה, למה להם בכלל להתאמץ על זה? הרי הם רוצים לחיות בגן עדן עלי אדמות, ועל כך בדיוק אני מנסה לדבר בספר, כי אני לוקח את סיפור גן עדן ואומר שהמבנה של החתונה היהודית הוא בעצם מאפשר לחיות גן עדן כאן. ואז יש למה בכלל להתאמץ על זה. והוא מלמד מה בעצם מפרק לנו את הברית וגורם לנו לברוח ולהרגיש שאין לנו את מה שאנחנו מחפשים ואולי נלך למקום אחר. אז בבת אחת צריך איזה גבולות כאלה ברורים, מה זה חתונה יהודית שממנה אני חושב שאנחנו נלמד את כל העולם משהו על משפחה. ומצד שני צריך את הסיבה למה להתאמץ. ולזה להרבה אנשים אין היום תשובה. למה לי לעשות את כל המאמץ הקשה הזה? הרי זה מסירות נפש וזה אתגרים וזה ריבים. ואני בונה איזושהי שפה שלמה שממש לוקחת את סיפור גן עדן כהדרכה מעשית, איך עושים את זה שלב אחרי שלב, ואחרי זה גם מבנה של סדנאות ותרגולים, ואז פתאום בן אדם רואה שהגבולות האלה שומרים עליו ומאפשרים לו לטעום פה טעם של קרבה, שזה מה שהיהדות מציעה לו. וברגע שהוא מבין את זה, אז פתאום לברוח החוצה, זה נראה הרבה פחות מעניין. כלומר, בעצם הקשר לנקודה השורשית שלנו, שהיא, כמו שאתה אומר, אדם וחווה בגן עדן, ובנייה הראשונה של המשפחה היהודית, שהיו בעצם רק גבר ואישה יחידים בודדים בעולם, ומהם הכל צמח, ככה אנחנו קוראים בספר בראשית, היא בעצם הנקודה שאם נתחבר אליה, היא הפתרון אולי הטוב ביותר למשפחה יהודית נכונה. כן, כי כמעט היום להגיד איש ואישה אחת זה נראה כבר מוזר בעיני חלק מהאנשים, ואנחנו חושבים שזה הפסד, כאילו ויתרנו על כל העולם ונשארנו רק עם אישה אחת. וכשאתה מבין שהסוד של הברית, שאתה מקבל הכל, כשאתה מוכן להתחייב לאישה אחת, והיא מוכנה להתחייב אליך, אז זה התשובה לכל הפיתוי של הריבוי הזה שנמצא היום. בהחלט. ואנחנו נחזור ונשמע גם על התורה המיוחדת של מניטו, ועל השיטה שלך לתיקון קשרים. איך זה עובד? אז נחזור על זה עוד מעט, ואנחנו רוצים עכשיו לפנות לרותי דה גורקר, שליחה בווינה, שלום לך. שלום, שלום, מה שלומכם? בסדר גמור, מה שלומכם שם בווינה? ברוך השם, ספציפית כרגע אנחנו בארץ, הגענו להתחסן בחסות ההסתדרות הציונית, שזו זכות גדולה מאוד, ואנחנו מודים לכולם וכל מי שנגע בסיפור וקראנו את זה לקרות. אבל כן, בעיקרון אנחנו בווינה ואנחנו השליחים שם. ומצטרף אלייך בעלך בועז, שהוא גם שליח יחד איתך שם בווינה. וינה, אוסטריה, אנחנו, שלום וברכה. אנחנו יודעים שבמדינות האירופאיות המאוד מתורבתות, יש גם כן התמודדות לא פשוטה עם נושא המשפחה היהודית, ובכלל השימור הקשר והזיקה ליהדות. איך אתם עושים את הדברים הלכה למעשה שם? אנחנו ספציפית שליחים בווינה, אנחנו פועלים מתוך קהילת המזרחי, שזה קהילה, אנחנו גרים מעל הבית כנסת, אנחנו מתפעלים את סניף בני עקיבא בווינה, אנחנו פועלים לחיזוק הזהות היהודית והישראלית, אפשר להגיד כמה שאפשר, לפני כל חג עושים פעילות, מדברים על הערכים של החג, מה מצוות החג, צריך לציין שזה גם מאוד שונה בכל קהילה באירופה. יש קהילות שיותר חזקות מבחינה דתית, יש קהילות שפחות. בעולם השליחות זה נקרא קהילות חיזוק וקירוב. אצלנו זה קהילת חיזוק, זאת קהילה חזקה, זו קהילה שיש בה מודעות גבוהה. מודעות גבוהה, הרבנים מאוד מאוד פעילים, הרב פרדס, ברוך השם, שהוא עובד כבר 30 שנה ועוזר בקהילה. אנחנו, התפקיד שלנו, בעצם אנחנו משתדלים לבוא מכיוון של לקחת חלק מהסטודנטים שמגיעים ממדינות שונות, לפעמים מישראל, והקשר שלהם ליהדות, והרבה פעמים הוא קשר מאוד קלוש, או הוא מאוד קטן, הם מודעים לזה שהם יהודים, זה חשוב להם, אבל מעבר לזה הם רוצים
לדעת יותר גם על היהדות וגם על המדינה, ועם הסטודנטים בעיקר אנחנו מרגישים יותר את הקירוב ממש, להסביר להם דברים כמו נטילת ידיים, מושגים מאוד קטנים, ועם בני עקיבא לעומת זאת זה שני סוגי עבודה שונים, עם הסטודנטים כמו שאמרנו זה קירוב, ועם בני עקיבא אנחנו מרגישים שזה יותר חיזוק, לעבוד עם בני נוער, להכיר להם את היופי של המדינה, את היופי של היהדות. רובם לומדים בבית ספר היהודי, שהוא מאוד חזק גם כן, שהוא גם ככה מנחיל עברית גבוהה, והערכים גבוהים של היהדות. כמו שאמרנו, כן, יש לנו זה קצת... גם ברמה של, תראה להם מה זה סעודות שבת, ושירי שבת, מה עוד עשינו, לבנות סוכה, המצוות היפות של היהדות, כן, יש לנו קצת קטיעה בקו שלכם. הייתי רוצה רק לשאול על אחוזי ההתבוללות, אם אתם שומעים אותי, ולשאול האם יש באמת, יש התבוללות שם במקום הזה, בווינה, במקום שבו אתם פועלים, ואיך אתם מתמודדים עם הדבר הזה. כן. טוב, נראה לי שיש לנו קצת קושי לשמוע אתכם, אבל הבנו שיש לכם גם כמובן את השליחות ואת ההתמודדות, גם בעניין הזה של חיזוק המשפחה היהודית. ואנחנו רוצים להגיד לכם תודה, רותי ובועז דה גורקר, תודה רבה לכם שהייתם איתנו בתוכנית. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה של פרסומות מגזין העולם היהודי, מיד חוזרים. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו מדברים על המשפחה היהודית והסוין, ואנחנו נהיה אשכנזי כאן, נכדו של הרב יהודה ליאון השניטו, ספר לנו קצת רגע על הסבא. סבא זכרונו לברכה נולד באלג'יר, היה בן למשפחת מקובלים, וגדל גם בחינוך צרפתי. אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא היה בצרפת מראשי המשקמים של הקהילה, ונתן איזושהי שפה יהודית עדכנית שאפשרה להרבה מאוד יהודים שידעו שהורגים אותם בגלל שהם יהודים, אבל לא ידעו למה. אז הוא נתן להם איזו שפה מחודשת והביא אלפי אנשים לארץ. באיזשהו שלב הוא נעשה תלמידו של הרב צבי יהודה, ועלה לארץ. משנת 69 הוא חי בירושלים, אבל הוא היה נוסע במשך כל השנים לחול הקהילות דוברות הצרפתית ללמד, וגם באיזשהו שלב היה נוסע ללמד מאומות העולם, למשל את נשיא קמרון, היה מלמד אותו תורה באופן קבוע, אז היו לו גם קשרים עם אומות העולם, והבסיס של השיטה שלו נקראה תורת התולדות והחזרה לעבריות, שהחזרה לארץ מבקשת מאיתנו לרענן את היהדות שלנו למשהו ששייך לארץ ישראל, שקצת איבדנו אותו בגלות. מה מהות השיטה? מה היכולת שלנו, בוא נאמר, ללמוד מהשיטה הזו וליישם? זה יותר הרעיון הכולל שיש איזשהו ברור של זהות שנעשה, והוא עוסק בשעם ישראל יבין מיהו, ושהתורה היא תעודת הזהות שלו. אבל בדיוק בשאלה איך אפשר ליישם את זה, שם אני חשתי פער, כי אני כאדם שחי כאן עם אשתי מיכל וששת ילדיי, שהם השיטה המעולה לתיקון קשרים, אז הרגשתי שאני... גר היום בפרדס חנה. כן, גר בפרדס חנה, גרתי בזמנו בבקעת הירדן. כן, ואני לא הצלחתי להבין איך ליישם את זה, מה פירוש החזרה לעבריות במרחב של הקשרים. והוא השאיר לנו את זה, לדעתי, לכל אחד בתחומו, בין בהיסטוריה, בין בעבודה סוציאלית, בין במשפט, ואני לקחתי לעצמי לנסות להבין מה זה בדיוק אומר בתוך הזוגיות. ולמה זה כל כך חשוב לנו כיהודים שחיים במלא בארץ ישראל, כולנו מוקפים ביהודים, פחות או יותר אין לנו את הצורך להיבדל מן הגויים, או להרגיש איזשהו מיוחדים במשהו כדי לשמור על המסורת והזהות היהודית שלנו. למה דווקא כאן בארץ ישראל זה מאוד חשוב לנו? שתי סיבות. האחת זה שבחזרה לארץ ישראל כולנו, ורואים את זה, מחפשים חיים יהודיים שמאוד קשורים לחיים. ובחול היינו באיזשהו נתק, ואז המודל של היהדות שחיינו בחול לא יכול לעבוד בשבילנו פה. ואז או שאנחנו מעדכנים אותו או שאנחנו זורקים אותו. ושתיים, אנחנו צריכים לחדש תורה לכל העולם, שזה היה גם חלק מהבשורה שלו. וכדי לחדש תורה לכל העולם, אנחנו צריכים לתת איזשהו מענה חי. אנחנו לא יכולים להיות רק יהדות ששומרת על עצמה, אלא יהדות שיש לה בשורה
לכל העולם. וזה דורש איזושהי התחדשות עמוקה במה שבאנו לספר. והתורה הזו, בעצם השיטה הזו, בעצם מאפשרת את ההתחדשות הזו. כן. ואתה מיישם אותה בנושא של הקשר הזוגי, כן. ועוד מעט נשמע איך עושים את זה. כן. כי זה בסופו של דבר מה שחשוב. אנחנו רוצים עכשיו להפליג שוב מעבר לים, לסקוטלנד, לגלזגו שבסקוטלנד. שלום לאהרון ותהילה למברגר. שלום, אהרון והודיה. אהרון והודיה, שלום, שלום לכם, מה שלומכם? בסדר גמור. יופי, אז בואו ספרו לנו קויקס. גם נחמד, ברוך השם, השמש זורחת בימים אלה, אבל עדיין אנחנו בתקופת החורף. ומה קורה בסקוטלנד? השמש פה לא זורחת, אבל אנחנו היינו בסקוטלנד מרחוק, כל הזמן עוקבים מה שקורה בישראל ומאוד גאים, כולם פה מדברים על זה. אנחנו כאן, אני חושבת, בסגר כבר מאז... מינואר פחות או יותר סגר. בשבוע שעבר הילדים סוף סוף חזרו לבית ספר. האמת שאנחנו פה בבריטניה, זה המקום הראשון בעולם שהתחיל עם החיסונים, או בעולם המערבי, ומאוד קיווינו שפה כבר הכל יהיה כבר אחרי, תכננו תוכניות, חסדנו פסח כבר נערך את כולם, אבל זה לא המצב, אנחנו עדיין בסגר, כרגע יש הבדל, אומנם אנחנו חלק מבריטניה, אבל בכל מה שקשור לקורונה יש הבדל גדול בין אנגליה לסקוטלנד, והממשלות עובדות אחרת, אנגליה פרסמה תוכנית מסוימת ליציאה, בתקווה שהם יתחילו קצת יותר מוקדם, סקוטלנד יהיה יותר מאוחר, אז אנחנו מקווים שהתוכנית הזאת באמת יצא לפועל בעוד חודש, זה יצא לפעולה, אבל כמו שאתם רואים, הרבה מהעבודה שלנו עם הסטודנטים בסקוטלנד, ואיתם כנראה שלא תהיה פעילות פנים אל פנים עד ספטמבר הבא, השנה האקדמית הבאה. בעצם אנחנו סוגרים שנה, פורים שעבר היה בעצם האירוע האחרון שאירחנו, עשינו איזושהי פעילות פנים אל פנים, וזהו, מאז הכל זה אונליין ומרחוק. ומנסים להיות יצירתיים, יש כל מיני דרכים שכן צריך, ובכל זאת לעשות, וממשיכים לנסות כמה שצריך. וזה מן הסתם מנת חלקם של שליחים רבים שצריכים עכשיו לעבוד מרחוק, זה מאוד מאתגר. אבל בואו נדבר קצת על הימים שבשגרה, ותספרו לנו באמת על הפעילות בקרב הסטודנטים, איך מחזקים אצל הנוער, אצל יותר נכון החבר'ה הצעירים, את הזהות היהודית. הם בסופו של דבר הולכים לבנות משפחות בהמשך, אבל יש להם גם את ה... חברה שלהם והרבה מאוד חברה מעורבת בין יהודים וגם גויים, איך עושים את זה? איך גורמים להם להרגיש זיקה לעם היהודי? אז קודם כל, חשוב להבין שהסיטואציה שאנחנו היינו בה לפני, זאת אומרת, אנחנו עבדנו עם הסטודנטים ואז התחילה הקורונה. צריך להבין שהסטודנטים פה נמצאים נורא לבד, וגם ככה הם רחוקים מהמשפחות שלהם, הם באים לכאן ללמוד בכל רחבי העולם. אז ככה, זאת אומרת, בעצם המגע האנושי הזה איתם, זה בעצם מה שמאפשר לנו לעבוד איתם. וזה בעצם ניתק. אז אנחנו ככה באמת מנסים בהרבה דרכים כן להגיע אליהם. ואני חושבת שהדרך שלנו, כמו שאנחנו ראינו אותם, הם באמת מגיעים לפחות כאן מבחינת היהדות, מבחינת קרבה למקום הזה, זה לצערנו רחוק. זאת אומרת, יש כאלה שלא יודעים מה זה ברמה הכי בסיסית, שמה ישראל, תורה מה זה, חגים, הם שמרו, הם יודעים, אבל חוגגים לגמרי קריסמס תוך כדי חנוכה. זאת אומרת, יש הרבה ערבוב ואין הרבה ידע, הם יודעים שהם יהודים, והרבה מהיהדות שלהם הרבה פעמים מתאפיינת בזה שזה קשור לאנטישמיות, ולפעמים שם זה נעצר, זאת אומרת, זה הזהות. לפעמים שונאים אותנו, אז בגלל זה אנחנו יהודים. אני חושבת שהפן שאנחנו מביאים פה, זה העניין המשפחתי, זאת אומרת, אם אחר כך מדברים איתם ושומעים מהם, יש משהו במשפחתיות שהם באים לכאן, לסעודות שבת, כשהם היו באים לכאן, והם ככה היו, הם קיבלו משהו הם לא יודעים לפעמים להגיד אותו, אבל אני חושבת שהמשפחתיות הזאת, וכל מה שקשור לחגים, וכל האירוח, והמקום היהודי החם הזה, זה נותן להם הרבה לחשוב, אני חושבת, על המשפחה שלהם, מדי פעם יצא לנו קצת לדבר על זה. אני חושב שצריך להבין משהו חשוב מבחינת זהות יהודית. בישראל הכל יהודי, כולם מסביב יהודים, אז לא מסכים הרבה, מי שדתי יש לו את הזהות היהודית הדתית שלו, ומי שלא, או שהוא מחובר בצורה כזו או אחרת, שוב, לדת, או שלא, וזה ברור לכולם שיהודים. הסטודנטים שלנו, כמה שעוד היה מה, אין להם שום ידע, שום מידע,
שום עבר, לא גדלו בזה, בכל זאת, הזהות היהודית, אם תשאל אותם, היא מאוד מאוד חזקה, ואם אפילו נציג גם יהודים שהם לא יהודים הלכתיים, מבחינתם הזהות שלהם מאוד חזקה, אפשר לראות באינסטגרם כל הזמן תמונות של הדלקת נרות, הדלקת שבת, אפיית חלות, למרות שהם בעצם לא יהודים הלכתיים, אבל זהות יהודית, מבחינתם זה, היהדות היא מרכיב מאוד חזק בזהות שלהם, ואנחנו רוצים לנסות לבחון איתם מה המשמעות של זה, מה זה אומר שזה מאוד חזק אצלנו, הייתם פה תמונות של לולב, ויכול להיות שזה פעם ראשונה שהם נגעו בלולב, או שלפחות פעם ראשונה בעשר שנים האחרונות, אז אנחנו רוצים לנסות להבין איתם מה זה אומר מבחינתם, הזהות היהודית הזאת, כי זה מצד אחד מרכיב מאוד חזק, מצד שני, מה זה אומר בפועל, כמו שעוד היה אמרה, מעבר לאנטישמיות, זאת שאלה שאין התשובה כל כך ברורה, אפילו להם. אנחנו מאמינים שהדרך לגעת בזה, זה הדרך של החוויה, זה הדרך של האנושיות, ודרך זה להגיע. זאת אומרת, אנחנו רואים, אם שלחנו עכשיו בקורים למשל, משלוחי מנות, בהפתעה לסטודנטים, הם כל כך התרגשו מזה, וזה גרם להם אחר כך להגיע למשל לאיזשהו תורה שעשינו, זאת אומרת, הדרך להגיע למקומות האלה זה באמת הרבה יחס אישי, הרבה חום והרבה, זאת אומרת, לראות את הבן אדם, כן, כבן אדם, כיהודי מתוך אהבה, ומשם להגיע לפעילויות וליהדות ולידע. מן הסתם, כן, זה אתגר משמעותי לשמור ככה לזיקה יהודית דווקא במקומות האלה. הם משתפים אתכם גם בלבטים שלהם, כלומר גם בהתמודדויות שיש להם עם העובדה שהם נמצאים בסביבה שבסך הכל סביבה אינה יהודית, והצורך שלהם עדיין לשמור על הזיקה יהודית, ואולי גם באמת להקים משפחה יהודית, כי בסופו של דבר זה משאלת הלב של הרבה מהם מן הסתם להקים משפחות, וגם במובן הזה להתקדם בחיים. זאת שאלה מאוד טובה, כמו שעוד היה אמרה, הכל תלוי בקשר האישי, במיוחד עם סטודנטים, הכל תלוי בקשר האישי, ואנחנו התחלנו את זה, ממש התחלנו שנה שעברה, היו לנו כמה חודשים שהתחלנו לפתח את כל הקשר הזה לפני הקורונה, ומהקורונה בעצם הרבה נעצר, וזה הפך להיות אונליין, אז הקשר האישי שהספקנו הוא שונה ברמה כזו אחרת, גם אנחנו חולשים על כל סקוטלנד, אז בעצם אנחנו גרים בגלאזגו, אבל יש לנו קמפוסים בכל סקוטלנד, מרחק של 3 שעות נסיעה, אז הקשר האישי היה מאוד קשה, אבל באופן עקרוני התשובה היא כן, אלה שיש לנו איתם קשר אישי, אלה שאירחנו אותם פה בבית, והם מחוברים אלינו, ואנחנו מחוברים אליהם, אז אנחנו מתעניינים בהם, והם מתעניינים בנו, ואנחנו מדברים על דברים כאלה. לדוגמה, יש לי סיפור על סטודנט שהיה פה בשבת, וככה התחלנו לדבר, והוא דיבר על זה שיש לו מישהו שהוא מכיר, והוא לא יודע איך לגשת אליה, בסוף הסתבר שזאת בעצם מישהי לא יהודייה. עכשיו, מצד אחד, הוא בא ומספר לך ושפך את הלב שקשה לו, ושהוא מאוד רוצה, מצד שני, אתה מאמין בזה שצריך חיים יהודיים, וזה מאוד ככה, זאת אומרת, מצד אחד יש את המקום, אתה איתו ברגע, שמצד שני אתה מבין שאתה לא מאמין בקשר שהוא, זאת אומרת, אנחנו מאמינים בקשר של יהודים, ובקשר שהיהדות, שגידת משה בישראל, זאת אומרת, הסיטואציות שאנחנו נמצאים בהן לפעמים, סיטואציות שאתה לא מוכן אליהן, ואתה צריך בהרבה חוכמה ואנושיות, או שזה מדובר לא ביהודים, אלא בסטודנטים שמחפשים את היהדות, כלומר, הם שמרו שסבתא עשתה, וככה מחפשים, ובכל זה אתה צריך גם עם הרבה חוכמה לדעת איך להגיע אליהם, הם רוצים מאוד לשמוע, הם רוצים לדעת. מצד שני, לא ברור אם הם יהודים או לא, מה אתה, צריך פה כל הזמן חלנוע על איזשהו ציר של, ציר מאוד רגיש כל הזמן, ולעשות את זה באמת עם הרבה אהבה וסבלנות, אני חושב. אהבה וסבלנות והרבה רגישות, ואנחנו שומעים שאתם עושים את זה באמת בצורה מאוד מכובדת ויפה, ומאחלים לכם הרבה הצלחה בהמשך השליחות שלכם, מקווה שתחזרו מהר מאוד בגלאזגו לשגרה, ותוכלו להמשיך בשליחות היהודית החשובה שם אצלכם בגלאזגו. תודה רבה, תודה רבה לכם. אהרון והודיה למברגר, תודה. תודה רבה. ואנחנו עם הפסקה נוספת קצרה של פרסומות, מיד חוזרים מגזין העולם היהודי, המשפחה היהודית והזהות היהודית, היום זה הנושא שלנו.
מגזין העולם היהודי והמשפחה היהודית, ואנחנו רוצים לדבר על של נשים יהודיות לומדות יהדות פרד ומתות באמצעים טכנולוגיים כמוד על האמר יהודים ולכיחת את זה. אנחנו רוצים שלום לשתי, שושר וחיה רוסטוב, שלום לכם. שלום. שלום וברכה, שושי ובר, את מאוקראינה וחיה את מרוסיה, ואנחנו רוצים לשמוע על הארגון שלכם, חוכמת נשים, ארגון שמרבה חוכמה, ככה אנחנו שומעים. כן, אז הארגון הגג שלנו נקרא כולל תורה, זה ארגון שהוא גם לגברים וגם לנשים. אנחנו נדבר היום על הצד הנשי שלנו. יש לנו שיעורים אחת לשבוע בכל מדינות חבר העמים לשעבר. בעבר היינו רק בשיעור שיכלו להיפגש ביחד פעם בשבוע. השיעור מועבר על ידי שליחות חב"ד בכל המדינות. יש לנו 26 מדינות דרך אגב, ואנחנו לא מאות, אנחנו כבר אלפי נשים ביחד. וכמובן שמאז תחילת עידן הקורונה, אנחנו שינינו לגמרי את מפת השיעורים שלנו. ומה המטרה בעצם של השיעורים האלה? השיעורים לחבר את הנשים למקורות, להעשיר את הידע שלהן. בעצם אנחנו מצליחים גם לשנות את כל העולם שלהם, את נקודת המבט שלהם על החיים בהרבה דברים. ובעידן הקורונה לקחנו על עצמנו עוד כמה מטרות, גם להעלות את המורל, ונראה שאנחנו מצליחים לעשות את זה, ברוך השם. והקשר, אני מבין, מתקיים באמצעים הטכנולוגיים, זה מה שמתאפשר. והשאלה גם חיה, אולי תספרי לנו את, מה אתם לומדות, מה אתם לומדות ככה ביחד בכל שבוע? העברית שלי לא כל כך טובה, אז אני אבקש שושה קצת לעזור לתרגם, אוקיי? בשמחה. היי, דברי בעברית. אם צריך, אני אעזור. תדברי בעברית. אז כל שבוע, שושה כבר אמרה, כל שבוע יש לנו שיעור, וככה אני תמיד יודעת נדילנה גלובה. ככה סיכרס נדילנה גלובה. פרשת שבוע. עכשיו זה תצווה, ומה הרמז שתצווה, גם אני לומדת. ואני יודעת על כל חג שיהיה בקרוב, שיהיה בקרוב. ועוד, אני ביחד עם כל אנשים, אני חלק של עם שלי. ואפילו כל יום יש לנו שירים, כי יש לנו רבנות אסתר וילהלם. כן, למרות אני חייב לומר, חיה, שלמרות השיבושים בקו ולמרות העברית, אנחנו מבינים ומתרגשים אפילו לשמוע על החיבור המיוחד שלך לעם היהודי ולעולם הספרים היהודי דרך הקבוצה הזאת, המיוחדת הזאת של הנשים, שאת אומרת, שושי, שכבר מונה אלפי נשים. כן, ואם אפשר, אני רוצה כן. לספר עוד משהו על חיה, שבשמו המקורי יולה. אנחנו התחלנו עכשיו לעשות אירועים מאוד גדולים לכל הנשים שלנו ששותפות בשיעורים שלנו. אנחנו עכשיו עושים אירוע פעם בחודש, אירוע ממש גדול שמצרף את כל הנשים מכל המדינות דוברות הרוסית, וזה באמת מיוחד כי יש לנו בפועל מאות נשים שמשתתפות, וכמובן צפיות ביוטיוב ובפייסבוק מגיעים לעשרות אלפים ואפילו בחלק מהאירועים מאות אלפים. אירוע אחד שעשינו בחנוכה, חיה הייתה הזמרת שלנו, היא זמרת מדהימה, היא שרה לנו שיר שבאמת מאחד את הנשים ומביא הרבה שמחה לבתים, ונתנו לכל אישה מכל מקום להוסיף חלק, להצטרף לאיזשהו בית בשיר, והכנו להם קליפ, ובקליפ זה היה כל כך מרגש לראות נשים מכל המדינות, מכל המקומות, לא משנה איפה הן נמצאות בדרך כלל בבית, כולן ביחד שרות ומשתתפות, וזה בזכות חיה הזמרת שלנו. תגידי, שושי, אתם גם מלבד הלימוד משתפות קצת אחת את השנייה בדילמות, בכל מיני התמודדויות שיש לכם. אנחנו מדברים היום בתוכנית שלנו על חיזוק המשפחה היהודית. איך זה עובד בהקשר הזה? בהחלט. קודם כל, יש את הקשר של כל הנשים עם השליחה שלהם, ושם בוודאי הקו הוא מאוד פתוח וחופשי. אבל גם באירועים הגדולים שלנו אנחנו מנסים לגעת בכל מיני מקומות,
ואנחנו מביאים אנשי מקצוע מעניינים, גם כמו שאמרתי, להעלות את המורל, כי זה הדבר הכי חשוב למשפחה בזמן הזה, לפרוח צריך הרבה שמחה, וכשהאימא שמחה, אז כל המשפחה ביחד איתה. למשל, בחודש הקודם הבאנו הסטנדאפיסטית הכי גדולה, יהודיה, קלרה נוביקוב, האם שמעתם עליה, והיא גרמה להעלות את המורל. עשינו להם סדנת צחוק, אנשים פשוט בחו מרוב צחוק, וזה בטוח משנה את המשפחה, אבל יש לנו גם אנשי מקצוע שאנחנו מביאים לאירועים יותר, יש לנו קבוצות יותר מצומצמות, אנשים יכולות להעלות את הבעיות שלהם במשפחה, ולצערנו יש עכשיו הרבה, והן מקבלות מענה לזה, מענה מקצועי. יפה מאוד, תגידי, איך מרחיבים את ה... בוא נאמר, אתם כבר אלפי נשים, אבל איך בכל זאת מגיעים לעוד ועוד נשים? יש לכם דרך מיוחדת לעשות את זה? זה נשמע שבאמת הקשר הזה גורם להם להרגיש חלק וחיבור לעם היהודי. האמת היא שהיום בעולם הווירטואלי זה מאוד קל, יש לנו ערוץ ביוטיוב, יש לנו פייסבוק, וזה פשוט מתגלגל מאישה לאישה, אישה מעבירה לחברה שלה, שגרה בארצות הברית, שגרה בארץ, וגם נשים שלא משתתפות קבועות בשיעורים, לאירועים כולן מוזמנות, אנחנו גם ממתגים את האירועים, אז זה דבר שאנשים רוצים להשתתף בו, יש לנו למשל ספל תה, שכל אחת קיבלה, לא משנה איפה היא נמצאת בעולם, כולם קיבלו את אותו ספל תה ממותג אחרי האירוע האחרון שלנו, אז זה כבר דבר שעובר מפה לפה, אנחנו לא מפרסמים בשום מקום, וכן, יש לנו כבר אלפי רשומות בתוכנית הזאת שנקראת תוכנית ראש חודש, ואנחנו רואים ברוך השם שזה רק גדל מחודש לחודש, זה מראה את הצורך הגדול של אנשים, של העולם בכלל, אבל שאנשים בפרט להתחבר, להרגיש חלק ממה שהוא גדול. כן, הדברים בהחלט נשמעים עד לכאן, ואנחנו מאחלים לכם, כמו שאנחנו מאחלים כאן לכולם בתוכנית שלנו, שתחזרו לשגרה במהרה, ותוכלו להתכנס לא רק באמצעים טכנולוגיים, אלא להגיע באמת ולמלא אולמות שלמים של חוויה יהודית אמיתית. תודה, תודה רבה, חיה רוסטוב. אמן, תודה ותודה לכם. ותודה, שושי ובר, תודה רבה לכם. משפחה יהודית, איזה יופי, תראה, כל הנשים מתכנסות, איתי אשכנזי, אתה עוסק בזה כל השנה כולה, אתה יונק את השיטה מכוחו של הסבא מניטו, ואתה בעצם גם בנית על עצמך שיטה שלמה שבנויה לנושא של הידוק הקשר, לחיזוק הקשר הזוגי. בוא תן לנו ככה מתכונים מתוך השיטה של, של הרב יהודה ליאון אשכנזי, שאתה מיישם כן. ומפתח. אז באמת שלא ילכו הביתה הצופים, בלי איזשהו כלי קטן ופשוט. אני רואה בעיניים את ההורים המובסים בגן שעשועים, או תחת עול הניקיונות לפסח, ומרגישים קצת כמו עבדים. ואז הקדוש ברוך הוא נותן כלי ראשון פשוט, שנקרא אייקה. אייקה זה לשאול את עצמך, מה שלומך? איפה אתה? זה כל כך פשוט, ואנשים אומרים, מה קשור? איפה אני? אני צריך, יש לי מלא דברים לעשות. מה שלומך? אייקה. הדבר השני הוא שאדם הראשון אומר, האישה אשר נתת עימדי, והאישה אומרת הנחש, אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם המנהלים של החיים שלכם, יש לכם את המפתחות בידיים. והדבר השלישי שהוא אומר להם, הוא אומר להם, ואתה, ועכשיו, בכל רגע נתון, ועכשיו אפשר לחשב מסלול מחדש ולבחור מחדש בחיים. ואז כשבן אדם עושה את הצעד הזה, אני קורא לזה תרגיל החזרת המפתחות. כשהוא מחזיר אליו את המפתחות של החיים, ושהוא מבין שרוצים אותו, לא רוצים אותו בתור משרת של החיים וכל המרדפים והחובות, אז פתאום הוא מגלה שמתחת לאף שלו יש המון המון חופש, אפילו בקורונה, אפילו כשהוא מנקה חמץ, ואפילו בליל הסדר עם כל הרגשות השם והדינמיקות המשפחתיות, זה יכול להיות ערב שהוא באמת חירות, הוא לא סתם רעיונות על חירות, אלא הוא זה ממש... זה בנוי הרבה על תכנון מראש, או שאם אתה בונה נכון את הדברים, אתה... באופן ספונטני יכול ככה לעבוד בצורה נכונה. אנחנו אוהבים תכנונים, ואנחנו גם אוהבים את היכולת להתחבר לכאן ועכשיו. ואם אדם הוא קשוב, אז הוא יכול בכל רגע נתון להתאים את עצמו למצב. כי הוא תכנן ליל הסדר, והכל יצא הפוך. אז זהו, אז הלך עליי. אז אם הוא עושה עוד פעם ועכשיו, טוב, היו לי תוכניות, אבל מה אני עושה עכשיו? אז פתאום הוא מגלה שעוד פעם יש לו חופש. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני כל הזמן מאפשר לך לחשב מסלול מחדש, ולמצוא איך אתה מתחבר לרגע הנתון של עכשיו. שזה... זה הדבר. התוכנית שלך על תיקון קשרים, בוא ספר לנו, מה זה אומר לתקן את הקשרים?
אז זה אומר שקודם כל יש את הספר הזה שבונה את השפה, ואחרי זה יש סדנאות, אני נפגש עם זוגות, ואנחנו לומדים קודם כל את צורת המחשבה הזאת, ואז כל זוג מקבל הביתה גם חומרי קריאה וגם תרגילים קטנים כאלה, שמאפשרים לו לשאול את עצמו עוד פעם איפה אנחנו, מה אנחנו רוצים בחיים, מה מפריע לנו בעצם, למה אנחנו לא חווים את עצמנו חופשיים, וזה תרגילים של עבודה פנימית, כי בעצם למרות שנדמה לנו שהעולם החיצוני קובע לנו את החופש, אנחנו מגלים שהרבה זה בפנים. אז זה מבוסס על דברים משיטת ימימה ומהחסידות ומהרב שלי, הרב שאול יורוביץ', אז זה כלים לשחרר את מה שחוסם אותנו מבפנים. ואז פתאום בני זוג מגלים שמה שחסם ביניהם נפתח, והם מקבלים את הקרבה שהם חלמו עליה. כשאתה שומע על צעירים שנוסעים גם הם כדי לחפש את עצמם, כמו שאתה חיפשת את עצמך, במנזר ובצרפת ובגולה ובכל מיני מקומות בעולם, מה אתה יכול לומר להם? היו שואלים אותי את זה הרבה התלמידים, אולי נעשה כמוך, ניסע לשם ואז נחזור. אז אני אומר להם שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אבל אם אתם תתאמו מה יש מתחת לאף שלכם, לא בטוח שתזדקקו לזה כל כך, כי החופש וההרפתקה לא מחכה בחוץ, היא מחכה פה, בחיים הקרובים והמשפחתיים שנמצאים לכם. והם שומעים בקולך, אני מקווה. לא, וטוב שכך. הולכים, מסתובבים וחוזרים למקור בסוף. אני יודע מתי אני מקבל טלפון מתלמידים, בדרך כלל כשהם נמצאים בצומת בחיים והכל הסתבך, איתי, מה קורה, אולי אתה יכול לעזור? אני אומר, בסדר, הסתבכתם, אבל אפשר לחשב מסלול מחדש. אז יש איפה לחשב את המסלול הזה, ותודה רבה לך, איתי אשכנזי, ששיתפת אותנו, גם במובן האישי וגם בכלל בתורה המיוחדת הזו של הרב יהודה לאון אשכנזי. ואנחנו כאן מסיימים את התוכנית שלנו שעסקה בנושא חיזוק המשפחה היהודית. צריך לומר, המשפחה היהודית זה לא רק סמל, זה לא רק מורשת, אלא זה משהו שאנחנו חיים איתו בכל יום ויום. מאוד מימים של אדם וחווה, מימים של משה רבנו שהנחיל לנו את התורה, אנחנו ממשיכים עם המשפחה היהודית וסמל הנישואים ומוסד הנישואים היהודי. אנחנו רואים וחווינו היום בתוכנית שלנו כל כך הרבה אנשים שעוסקים יום יום, שעה שעה, בחיזוק הערכים האלה. אנחנו יכולים רק להצדיע להם ולקוות שהמשפחה היהודית באמת תמשיך להיות את מה שהייתה עד היום, משפחה יהודית שורשית ועמוקה, עם הרבה מסורת יהודית ועל פי רוח ההלכה. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו, תודה רבה לכל השליחים ששיתפו אותנו בחוויות שלהם ובהתמודדויות שלהם שם בגולה. אנחנו כולנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20 והרבה הרבה בריאות. תודה.